Boy, dikensin, dikensin prima. לתוך עצמך, לתוך עצמך. לתוך המודע שלך. בחלקי. שלא היית מודע על קיומם. מכל מה שאת חושבת שאת יודעת על עצמך. תנשמי עמוק. תנשמי עמוק. את רואה אותך עכשיו? מרגישה? באמת? תשאלי, תלמדי, תנפצי, תתעוררי, תאירי, באומץ וכנות עצמית, בחוסר פשרות לאמת שאת, תתחברי למה שאת, לאינסוף שכל הזמן עובר בך, השורש האמיתי שמצוי בנשמתך, בואי, מתוך עצמך, מתוך עצמך.